וואו, איך יפה לכם. אה, זה ריק. איפה הייתם כשאלון חילק את הציצי? בתור לשכל? עכשיו באים, השנה תכף נגמרת. פלטה, קרש פגיעות, עמק ישראל, שקע ברומטרי. אני הייתי בטוחה שרק מישור החוף. גם. רציתי לפרום? כן. רציתי לפרום? אני חכה למכוערות? לא מכוערות. תאונות שיפוץ. אני מספרת לך משהו, אבל את בונקר. תשמור סודות, אני יודעת. מוציאים כליה, ועל הדרך מכניסים את הסיליקון. וואו. נותנת את זה, ואת מקבלת החלום שלך. עכשיו כואב. עדן, פעם אחרונה שדיברת על זה עם חברות, אנחנו עברנו דירה. הגיע הזמן, עדן. הגיע הזמן שתחי כמו שאת רוצה, נכון? אני פה בשביל להגשים את החלום הכי כמוס שלך. שאני אבוא ואני אראה שיפתח, שיש בלב, שאני אקום ואני אגיד ככה זה מי שאולי תרצה ותאהוב אותי כמו שבחלום, רק באמת. מי אתה? את מושלמת. האמת שהוא יזמין אותי לפרום. מי מהם? זה שיזמין.